זה הסיפור שלי. אני הילדה הזאת. כשאני הייתי ילדה לא ראו אותי. אם מישהו היה שם לב אליי, החיים שלי היו נראים לגמרי אחרת. לא אמרתי, לא סיפרתי, פחדתי. בישראל, החוק מחייב כל אזרח בגיר לדווח אם עולה חשד לפגיעה בילד. אבל מה עושים עם החשד? איך הגננת תדע שתחושת הבטן שלה נכונה? צייר לי, כלי טכנולוגי לנייד המעניק לאנשי מקצוע סט כלים חדשני ומדויק לזיהוי מוקדם של סימנים למצוקה אצל ילדים דרך ציורים ושאלונים תומכים. באמצעות בינה מלאכותית, צייר לי לומד לקרוא את הקווים, הצבעים ואת מה שביניהם. צייר לי מזהה בציורים אינדיקטורים הלקוחים מתוך מאגר מחקרים ומאמרים ומלווה את איש המקצוע באמצעות שאלון. יחד נוצרת תמונה הוליסטית המדייקת את מצב המסוכנות בו שרוי הילד. הגננת מקבלת תמונת מצב המאשררת את תחושת הבטן ומסייעת בנקיטת פעולה ובהעברת מידע לגורמים הרלוונטיים. בצייר לי ניתן לסרוק או להעלות ציור קיים, לצייר באופן חופשי בליווי הנחיה, לשחק במשחק גרפי המזמין את הילד לבנות את משפחתו באמצעות טקסט או דיבור. המערכת תנתח את הציור ותפיק דוח תובנות פשוט, מובן וחשוב. האימפקט שלנו במערך הדיגיטל הלאומי הוא ביכולת לחבר את גורמי הטיפול לשם קבלת תמונת מצב עדכנית על מצבו של הילד ולהציל חיים. זה הסיפור שלי. ויש עוד הרבה ילדים שאפשר להוציא ממעגל האלימות. ובגלל זה אנחנו כאן.